אני לא רציתי לבוא. ממש נטע התקשרה אליי ואמרתי לה, לא בשבילי, ואני מסתדרת, ומה פתאום, וקבוצה. וממש לא העניין לא לעבור דרך טיפולית ונפשית, וזה לא בשבילי, ואני לא רוצה לחקור את הנפש שלי. ואני גם רואה את השנה הזו פשוט כמישהו שנתן לי יד לעבור אותה. זה פשוט היה מישהו שהולך איתך, וזה באמת קבוצה שאתה לא צריך לדבר הרבה, כי מבינים אחרת מאשר עם אנשים שלא באותו מקום. אז הייתה שנה מאוד מאוד חשובה. בכינו המון, צחקנו, השתוללנו, היה באמת הכל. והיום כשאני מסתכלת אחורה, הדבר היחיד שאני יכולה להגיד, שלא הייתי שורדת את השנה בלי הקבוצה הזו. בימים הראשונים, בחודשים הראשונים, לא הצלחתי, אני הייתי מורה לספרות, הגשתי 5 יחידות לבגרות לספרות, המילים זה הממלכה שלי. לא הצלחתי לשיים את מה שאני מרגישה. לא היה לי מילים, לא ידעתי מה, להסביר מה כואב לי, מה אני מרגישה, כלום. אבל מה שמציעים לי, אם זה נראה לי טוב, אני הולכת. וזו באמת הייתה הקבוצה הראשונה, לי זה הציל את החיים, כמו שרבקה אמרה, ממש. בקטע הזה שבאמת אתה מגיע פעם בשבוע למקום שעשר נשים מתמודדות בלייב בדיוק עם מה שאתה מתמודד. נכון שלא באותה צורה, כי כולנו אנשים אחרים, אבל גם בבית. ראיתי שבעלי והילדים שלי מתמודדים אחרת ממני, מה לעשות? אנחנו אנשים אחרים, אנחנו גם בתור מתמודדים אחרת. אבל יכלתי, היה לי איפה להניח את מה שאני מרגישה. זה שאפשר היה כאן באמת לצחוק, וצחקנו. ודיברנו על באמת, עשינו, באמת, אני אומרת, דיברנו בדיחות שחורות, ואפשר היה לעשות את זה רק פה. וגם בכינו, וגם עוררנו זיכרונות, וגעגועים, וזה היה, זה באמת, זה ליבון של הנפש, כך ש, וזה דרך, כמו שרחל אמרה, הוידאותרפיה הזאת, שבאמת כמו פרטה את זה לחלקים חלקים, ולאט לאט, עם הפגישות כאן, אז היה, פתאום הרגשתי פשוט בנוח.